בין אם אתה איש, בין אם את אישה. בין אם אתה ילד, בין אם את ילדה, בין אם אתה מבוגר, בין אם את מבוגרת, זה לא משנה מי אתה. תדע לך שיש מזל. אבל הגמרא אומרת, מסכת שבת, אין מזל לישראל. ישראל מעל המזל. איפה ראינו את זה? הגמרא אומרת שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, הן לי לא נתת זרע, ובן משק ביתי יורש אותי, הוא דמשק אליעזר. אומר, ריבונו של עולם, מה הולך? מה איתי? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, יהיה בסדר. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני ראיתי, אברהם אבינו היה אסטרולוג גדול. אמר לו, אני ראיתי בכוכבים, שאין לי ילדים. אבל תראי, לפי המזל של אברהם אבינו, אין לו ילדים. אין לו ילדים, אין מציאות שיוולד לו ילדים. כתוב שם ככה, ויוצא אותו החוצה. מה זה ויוצא אותו החוצה? לאן הוציא אותו? מהמרפסת לסלון? מהסלון למרפסת? הוציא אותו לחדר, למרפסת שמש? הוציא אותו, אני יודע, לגינה? לאן הוציא אותו? ויוצא אותו החוצה, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, צא מהצטגנינות שלך. אסוף את ההצטגנינות, מה אתה מסתכל בכוכבים? ויאמר לו, שא עיניך השמיימה, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. הוא רואה את הכוכבים, כה יהיה זרעך. אתה רואה את הכוכבים? כה יהיה זרעך. מה זה? לא מראה לו דווקא כוכבים. הרי אנחנו יודעים שעם ישראל גם ישנו לעפר. אתה רואה את הכוכבים? כה יהיה זרעך. הכוכבים כביכול משנים מהלכים? גם עם ישראל משנים מהלכים. רבותיי, תדעו לכם. גוי שנגזר עליו משהו בכוכבים, אין תזוזה. מה שנגזר הוא ימות. אם נגזר לו למות, הוא ימות. להיות עני, יעני, חולה, חולה. יהודי, לא בטוח. ישראל, מעל המזל. מה זה לקח אותו, אומר לו, צא החוצה? כתוב שהעלה אותו מעל הכוכבים. למה העלה אותו מעל הכוכבים? נסתכל עליהם מלמעלה למטה. למה? תדע לך שאתה מעל הכוכב. לא הכוכב מעליך, אתה מעליו. כוכב שהוא מעליך, הוא מחליט עליך. אתה, שאתה מעל הכוכב, אתה מחליט על הכוכב, מה יהיה בכוכב? זאת אומרת, אני יכול לעלות מעל הכוכב ולסובב את הקפיץ, להגיד לו, סו, נשמה, יופי, יופי, תשאר פה. מה היה עד עכשיו כתוב? לאברהם אין בן? יש לי ילד לאברהם. כל בסדר. אני יכול לכוון את הכוכבים. בואי נה, איזה יופי. אפשר לכוון את הכוכבים. טוב, בואו נלמד אסטרונומיה. איך אנחנו מכוונים כוכבים, אחים יקרים? בואי נה, היום בשיעור נלמד קצת איך מכוונים כוכבים, רבותיי. עוד יש יותר תנועה, נתחיל לכוון כוכבים. איך מכוונים את הכוכבים? אומרת הגמרא מסכת שבת. יהודי שנגזר עליו גזירה בשמיים, ורואים את זה בכוכב, מה הולך לקרות איתו? אם הוא משנה את המעשים שלו, הכוכב משתנה, המזל משתנה, והכל מסתדר. רבותיי, יהודי שולט על הכוכב. לא הכוכב שולט על היהודי. אמרתי לכם פעם שאילן פקר היה אחד אסטרולוג גדול, גדול רציני מאוד, והוא חזר בתשובה. אחרי שהוא חזר בתשובה שנים, הוא אמר, חבר'ה, היום, אומר, אני התחזקתי, אחד הדברים שהתחזקתי, זה אומר, אם כל אחד יכל לראות את זה, היה מתעלף. אתה רואה אנשים, לפני שחזרו בתשובה, מה המזל שלהם הראה להם, ואחרי שחזרו בתשובה, כל המזל משתנה, שזה דבר שלא רואים אותו בעולם. אומר, רק ניסה לבד, בן אדם צריך להתעלף, לחזור בתשובה. הכוכבים משתנים, המזל שלך משתנה. אדם, יהודי יכול לשנות את מזלו. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך.